בגמרא במסכת סנהדרין כתוב שפעם אחד רצה רבי יהושע בן לוי, אחד מחכמי הגמרא, לראות את המשיח ולשאול אותו שאלות. הוא שאל את אליהו הנביא איכן נמצא משיח. אמר לו רבי יהושע, אמר לאליהו הנביא לרבי יהושע בן לוי, משיח נמצא בפתחה של רומי. אמר לו, בפתחה של רומי מה עושה שם? הוא אמר, הוא יושב בין המצורעים. אמר לו, יושב בין המצורעים? אמר, כן, הוא מצורע, הוא יושב בין המצורעים. שאל אותו רבי יהושע בן לוי, ואיך אדע מי זה המשיח? אז אמר לו, אני אתן לך סימן. כשהמצורעים, שזה כל הגוף מלא פצעים, כשמחליפים את התחבושות, הם מורידים את כל התחבושות מכל הגוף, ואחר כך חופשים את עצמם בתחבושות חדשות בכל הגוף. אבל משיח לא כך עושה. אמר לו אליהו הנביא, משיח מוריד תחבושת אחת ושם תחבושת חדשה. אחר כך מוריד עוד תחבושת ושם עוד תחבושת חדשה. שאל אותו רבי יהושע בן לוי את אליהו הנביא, למה הוא עושה את זה ככה? אמר לו אליהו הנביא, אמר לי רבי יהושע בן לוי, אמר לו, כי המשיח כל רגע מחכה שהקדוש ברוך הוא יתגלה לו ויקרא לו לגאול את עם ישראל. ואם יהיה חסר לו עכשיו לניח 10 תחבושות, זה ייקח זמן עד שיחבוש את כל 10 תחבושות. לכן הוא מחליף את התחבושות באופן כזה שאם יקראו לו לגאול את עם ישראל, מיד הוא יוכל לשים תחבושת ומיד לרוץ לגאול את עם ישראל. הסיפור הזה זה סיפור מאוד מופלא. וכי משיח צדקנו, שמי בריאת העולם, כל הנשמות, כל האנושות, רק מחכה לו, שם הוא יושב בפתחה של רומי בין המצורעים. ועוד אומר הזוהר הקדוש דבר נורא, המצורעים, חוץ מזה שזה כפשוטו מחלה נוראית, זה גם מרמז רמזים ברוחניות. הצרת מרמז על פגם הברית, על הירידה והנפילה בתוך התאוות של העולם הזה. וכי שם צריך לשבת משיח צדקנו, לשבת בין המצורעים, גם סובל על עצמו כאלה מחלות, גם צריך להיות בין אלה שנפלו ונכשלו בכל תאוות העולם הזה? זה שאלה וזה קושיה גדולה מאוד שהרבה מהצדיקים דנו ועסקו בה. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין בספר שנקרא צדקת הצדיק, אומר דבר נורא מאוד, מדוע משיח צריך לסבול את כל האיסורים האלה? מה הסיבה שהוא צריך לסבול את זה? אומר, כי משיח יגאל את כל העולם. לא יהיה נשמה שתהיה בזמן גילוי משיח שלא תזכה לגאולה שלה. אומר, כדי שמשיח יוכל לגאול את כל העולם, אומר רבי צדוק, הוא צריך להבין כל יהודי ויהודי במקום שבו הוא נמצא. ואפילו מי שנפל, לא לשאול תחתיות, אלא חפר חפירות מתחת לשאול תחתיות. והיום הוא בבחינת המשוגע הכי גדול, בתאוות, בכל מה שעובר היום, כולנו יודעים כל מה שעובר על הדור שלנו. משיח, בגלל שהוא באיזושהי בחינה נפשית, רוחנית, אנחנו לא יודעים בדיוק מה הכוונה, מה עובר עליו בפועל. אבל הוא לא יהיה נשמה יהודית אחת שהוא לא יבין אותה. לא יהיה מציאות מסוימת שהוא לא ידע איך ללמד עליה זכות ולהסתכל בנקודה הטובה בכל מקום ומקום. אומר רבי צדוק, לכן משיח ידון את כל העולם לכף זכות, אבל מה שידון את כל העולם לכף זכות, זה לא יהיה מצד איזו השגה שכלית או חוכמה. זה יהיה מתוך שהוא מרגיש את הכאב ואת הצער ואת הירידה הרוחנית של כל נשמות ישראל. מתוך המקום של הוא מזדהה, מתחבר, מתקשר עם נשמות ישראל, מתוך שהוא בעצמו חווה את כל החוויות האלה, לא בהכרח שהוא לא צריך לעשות עבירות, אבל בתוך הנפש שלו הוא חווה את כל מציאות הדור, הן מבחינת הצער והכאב, והן מבחינת הקלקול והתאוות שעובר על הדור שלנו. לכן, בגלל שהוא חווה נפשית ורגשית את המקומות האלה ואת המציאות האלה, את המצבים האלה, אומר רבי צדוק, למשיח יש נקודת לימוד זכות לקדוש ברוך הוא על כל יהודי בכל מקום שבו הוא נמצא. אומר רבי צדוק דבר נורא, לימוד הזכות זה מה שמעלה את נשמות ישראל. כל מה שנשמות ישראל באמת צריכות לעלות זה רק על ידי שילמדו עליהם זכות.